נסענו בשני רכבים, היינו סך הכל 11 חברים, כן, כזה חברים הכי טובים מהבית ספר. ואני גם ממש זוכרת ספציפית רגע שהוא כאילו היה לי הכי טוב במסיבה, שאני וחברה רוקדות שתינו, ויש סביבנו פשוט מעגל של אנשים שכאילו רק מרימים לנו ומוחאים כפיים, ואנחנו רוקדות כאילו באטרף, ואז הדי-ג'יי צעק במיקרופון שנתפנה, והתחלנו לראות אנשים רצים באטרף וצועקים מחבלים, ולא כל כך הבנו מה קורה. וכשהסתכלתי שמאלה, אז ראיתי שיש מישהו על הרצפה, שאני לא יודעת אם הוא היה ירוי או לא, ובאותה שנייה שהסתכלתי, אני סקרנית, אני אוהבת לראות את הכל, אז כאילו, חברים שלי עשו לי ככה, אמרו לי אל תסתכלי, אז התחלנו לרוץ שמאלה, והגיע מולנו חוליית מחבלים, התחילו לראות עם RPG באוטומט, ואז פנינו ימינה, ואז היה שם מין ודי כזה שהסתתרנו מתחת, וחיכינו שם 5-10 דקות, משהו כזה, ואז הגיעה עוד רצועת חוליית מחבלים מולנו, הם היו בערך 4, והתחילו לרסס, ובעצם התחלנו לעשות מין פינג פונג כזה, התחלנו לרוץ ימינה שמאלה בזיגזג, גם כדי באמת למצוא מקום מחסה, וחשוב להגיד גם שכל השטח היה פתוח, כאילו באיזשהו שלב גם לא שמענו בכלל את הטילים, ש3,000 רקטות מעלינו, שמענו רק יריות שלא מפסיקות, ואני בהתחלה הייתי מאוד עם קור רוח, כאילו הבנתי יחסית מה קורה, ניסיתי להיות בשביל החברים שלי, תפסתי אותם, רצתי איתם, ולאט לאט התחלתי רגע להבין מה קורה, תוך כדי הריצה, ואני מתחילה לבכות. עכשיו, אנחנו רצנו בערך 20 קילומטר, אם לא יותר, ואז ראינו חממה של גמבות, הגענו אליה, והיה שם ברז מים כזה מחובר מהרצפה, והיה ליד שמפו מרכך כזה, כנראה זה היה של התאילנדים שעבדו שם, אז התחלנו לשתות מים בכמויות, כאילו שותים ככה, שוטפים את הפנים, ואז התחילו להגיע עוד מלא אנשים, וכאילו ממש חשבנו ממש היינו הראשונים ששם, אז לקחנו כאילו את כל מי שהגיע, ואני וידיד שלי יעל, פשוט התחלנו לשטוף להם את הפנים, כאילו, אמרנו להם בואו לפה, יש פה מים, לקחנו אחד, שטפנו לו פנים, השקנו אותם, גם היה שם מקרר שראינו, והיה שם גם מים, אז הוצאנו מים והוצאנו בירות, כאילו כל נוזל שראינו, והתחלנו, ממש לקחנו את הבקבוק, עשינו שלוק העברנו, ומיליון טלפונים מתקשרים אליי, וחברים שלי מתקשרים אליי, והמשפחה שלי מתקשרת אליי, ואני לא שידרתי להם בכלל את האמת, לא רציתי להגיד להם מה קורה, כי לא רציתי להלחיץ אותם, וגם באיזשהו שלב, כאילו, חשבתי על מה, אני צריכה עכשיו להגיד מילות פרידה, ופשוט אמרתי לעצמי בראש, אין סיכוי שאני אומרת מילות פרידה. כאילו, אני יוצאת מזה, לא משנה מה, ואם לא, אז בסה ולא נפרדתי, אבל אני היום חוזרת הביתה למיטה שלי, ואני ישנה בבית, ואני אחזור בחיים. הגענו לפטיש, הגענו שם לאיזה בית טעם, ראינו שם מלא אנשים מהמסיבה, כמויות, וישר כולם קופצים עלינו, תרשמו את השם שלכם. פתאום ראינו אחד השני, ואמרנו כאילו, אנחנו בחיים, שזה היה מטורף, והתחלנו כזה לבכות כולם, והתחבקנו. שם באמת הרגשתי מוגנת, בוא נגיד את זה ככה. הייתה שם ילדה קטנה שאמרה שקוראים לה אופרי, ואז אמרתי לה, היי, גם לי קוראים אופרי. ואז היא אמרה לי, מה, אבל את אופרי עם ובו בלי ובו? אז אמרתי לה, אני בלי ובו, ואז היא אמרה לי, גם אני. והיא כזה חיבקה אותי, ילדה בת 7, ושיצאנו מהממד, אז גם כזה דיברתי עם חברים, והתחלתי ממש לבכות, והייתי כזה בטלפון ואני בוכה, והיא באה אליי והיא מלטפת אותי, והיא אומרת לי, אופרי, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. וזה כזה ממש ריגש אותי, והיא גם ממש ניסתה שאני לא אבכה, אז היא אמרה לי, אופרי, בואי, תביא לי את היד ובואי נשחק. והיא כזה התחילה לשחק איתי, והיא ניסתה כזה לרומם לי את המצב רוח, שזה היה כזה, אני גם ספציפית מאוד אוהבת ילדים, ויש לי גם אחיינים, ועבדתי בגנים, אז זה כזה ממש ריגש אותי, והייתי איתה וחיבקתי אותה. ומשם אני רק שומעת עוד שמות, ועוד שמות של הרוגים שאני מכירה, ויצא שבשבוע הייתי ב5 הלוויות, שזה לא נורמלי. כאילו, אני מעריכה כל דבר כרגע בחיים שלי, ובחיים לא חשבתי שאני אעבור סיטואציה כזאת, ובאמת, כאילו, החלום שלי כרגע זה לחיות את החיים שלי, לעשות מה שאני רוצה, לשים פס על מה שלא מתאים לי, ובאמת, כאילו, להמשיך קדימה ולחיות, ואנחנו עוד נחזור לרקוד, ואנחנו נחזור לחגוג בשביל כל אלה שנפלו, וזה יהיה הניצחון שלנו באיזשהו מקום.